הגיע איזה בחור לרב שלו וביקש ממנו, כבוד הרב, אני מבקש ממך, תעזור לי להתגבר על הכעס. יש לי בעיה, יש כאלה, יש להם פתיל קצר, לי אפילו את הפתיל הקצר אין, אני ישר נדלק. מה עושים, כבוד הרב? אמר לו הרב, תצא החוצה, תמתין בחוץ, אני אנסה לראות מה אפשר לעשות איתך. בינתיים השמה של הרב, העוזר שלו נכנס, אומר לו הרב, תשאיר קצת את הדלת פתוחה כדי שהבחור בחוץ ישמע מה שאנחנו מדברים. ואז הרב מדבר קצת בקול ואומר לעוזר שלו, תעשה לי טובה, הגיע לכאן בחור מרחוק, הוא מבקש ממני עזרה איך להפסיק לכעוס. אני לא יודע מה המצב שלו, כמה הרמת כעס שלו, כמה המצב חמור, בוא ננסה לבדוק אותו. לך החוצה ותתחיל להכעיס אותו, תעיר לו כל מיני הערות, תזרוק לו כל מיני עקיצות כדי שנראה כמה הוא כועס. אותו עוזר יוצא החוצה, הבחור שלנו שמע את מה שהרב אמר לעוזר שלו ולכן הוא כבר היה מוכן, אז לכן כל מה שהעוזר ניסה לעשות לא הצליח להוציא את אותו בחור מהשלוות נפש שלו. הכל הוא בסך הכל צחק בליבו, כי הוא הבין שהכל זה ניסיון. ואז הוא נכנס אל הרב, והרב אמר לו, תגיד, מה אתה רוצה? הנה, אני ניסיתי אותך עכשיו, שלחתי את העוזר שלי להרגיז אותך, הוא העיר לך הערות, הוא עקץ אותך בכל מיני עקיצות, ושום דבר, נשארת אותו בן אדם, שלב ורגוע. אז מה אתה רוצה? על מה התלונה שלך? אמר לו הרב, זה לא חוכמה, אתה השארת את הדלת קצת פתוחה, אני שמעתי מה אתם תכננתם, לכן אני הייתי מוכן, אני הבנתי שבסך הכל, הכל זה ניסיון. אמר לו הרב, זו העזרה שאני רוצה לעזור לך, זה הטיפ שאני יכול לתת לך, תדע לך שכל מה שקורה לך בחיים זה אותו דבר כמו שראית היום, הכל זה בסך הכל הקדוש ברוך הוא שולח לך כל מיני אנשים, אלה שצפצפו לך ברחוב, שאשתך תזרוק לך איזה מילה, שהוא יגיד לך ככה וככה, כל זה בסך הכל שליחים של הקדוש ברוך הוא כדי לנסות אותך ולראות איך אתה מתמודד. אם תסתכל על הדברים בצורה הזאת, ממילא תבין שזה ניסיון ואתה במקום לכעוס תצחק בלב שלך.